באחת השכונות באילת, השנייה ככל הנראה בשטח פתוח. אמבולנסים של מגן דוד כבר נמצאים בזירה כדי לסרוק ולנסות לאתר האם יש נפגעים. על פי הדיווח הראשוני אנחנו לא מכירים כאלה. כוחות של משטרה וצבא סורקים אחר אזור הנפילה השנייה, מכיוון שיש אפילו דיווח של עדי ראייה, של תושבים בעיר, על כך שאולי הייתה אפילו נפילה שלישית מחוץ לעיר אילת. כן. צריך להגיד שבימים האחרונים הוצבה כיפת ברזל, סוללה אחת בדרום, בגלל החשש שיהיה ניסיון לבצע ירי כזה מסיני. עכשיו הופעלה לראשונה גם אזעק הצבע האדום בעיר. עכשיו גם בחיל האוויר יצטרכו לבדוק מדוע במקרה הזה לא הופעלה המערכת, למרות שזיהו רקטה שנופלת סמוך מאוד למבנים. אנחנו עכשיו מקבלים עוד דיווח תוך כדי שאנחנו מדברים איתכם על מספר נפגעי חרדה באזור הנפילה בעיר אילת, אבל זו תמונת המצב בשלב הזה, שתי רקטות אנחנו מדווחים ללא נפגעים. כן, אחד החששות הגוברים בתקופה האחרונה, ניר, היה באמת ירי מכיוון מצרים, מכיוון סיני לעבר העיר הדרומית. הייתה היענות של מערכת הביטחון, אבל אנחנו מבינים שמערכת כיפת ברזל לא פעלה. יש איזשהן הערכות מי עומד מאחורי הירי הזה, או למי יש אינטרס באמת לייצר שיגורים כאלה לעבר אילת? כן, שתי אפשרויות, או שזה ארגון סלאפי קיצוני מרצועת עזה שרוצה לשבש את ההבנות שנבנות עם חמאס, או שזה ארגון שקשור לג'יהאד עולמי, אל-קאידה, שנמצאים בסיני, ירו כבר בעבר לאילת, גם למצפה רמון במהלך השנה האחרונה, החודשים האחרונים. זו אינה הפעם הראשונה, ובגלל ההבנה שהאיום הזה והסיכוי לירי מתגבר, באמת ראינו לפני למעלה משבוע את ההחלטה להוריד סוללה אחת של כיפת ברזל אל העיר. אנחנו גם יודעים שהיא לא ירתה או לא יצאה אל הרקטה, וזה משהו שיבדק עכשיו. אמנם הופעלה הזעקה והתושבים קיבלו התראה, אבל האם זה פעל כפי שתוכנן, האם הייתה שם תקלה, זה בדיוק הדברים שהתבחנו עכשיו. כן, ניר, בשונה מירי מכיוון הרצועה, שכאן יש גם לצהל אפשרות להגיב או לתקוף, הסיפור עם מצרים קצת יותר מורכב, יש איזשהן אפשרויות פעולה מלבד התמגנות באמצעות מערכות העירות המתקדמות שלנו? כן, נגיד עוד עדכון אחד שאנחנו מקבלים עכשיו, ייתכן שעוד שתי רקטות נורו ופגעו באזור העיר עקבה, בצד הירדני. אנחנו לא מכירים בדיווחים על נפגעים שם, אבל יכול להיות שבאמת היה כאן מאמץ לבצע ירי קצת יותר נרחב, כאשר זליגה של הרקטות היה גם אל הירדני מן הצד השני. גם בעבר נורו רקטות לאזור עקבה, אבל גם הפעם אנחנו רואים איזושהי סטייה של הרקטות האלה ופקיעה בעיר בצד הירדני. לגבי מה שאתה אומר, פועלים בשתי גזרות מרכזיות, גם ביכולת הירות וכיפת ברזל שאנחנו רואים, וגם על ידי הרבה מאוד מודיעין שאוספים על הצד השני עם התגברות של העניין הזה, כדי לנסות ולשפר את היכולת לשפש או לסכל ירי כזה. כן, אנחנו כמובן נמשיך ונתעדכן גם בעזרתך. ניר דבורי, כתבנו הצבאי, תודה רבה לך על הפרטים הללו. אנחנו רוצים עכשיו לשוחח עם כתבנו בדרום, תמיר סטיינמן, שמצטרף אלינו גם כן. אנחנו מבינים, תמיר, שלמרבה המזל, בכל הנפילות הללו, שאחת מהן ככל הנראה בחצר בית, אין נפגעים. כן, אז בהמשך לדברים של ניר, אלה גם הדיווחים שאני מקבל, שאין נפגעים במתח הזה לעבר אילת. צריך לומר שההזעקה זה משהו שהוא חדש, משהו שנאבקו עליו בעיר. גם ההזעקה, גם מערכת כיפת ברזל עכשיו יצטרכו לבדוק מדוע היא לא עבדה. אגב, חלק מהדיווחים מדברים על נפילה לפני ההזעקה, כך שגם את העניין הזה לבדוק. נאמר שהעניין של הנפילות האלה באילת הוא משמעותי מאוד בעבור התיירות, משהו שהוא השפיע גם עמוד ענן, אנחנו יודעים בדיעבד, השפיע מאוד על עסקי התיירות בעיר. מבחינת העיר זה
העורקי הכלכלה הראשי, שעליו בעצם עכשיו בו הם מאוד דואגים, מעבר לעניין של נפגעים כן או לא, צוותים של מגן דוד אדום ומשטרה עכשיו סורקים אחר זירות נוספות בעיר אילת ובסביבותיה. כן, אנחנו נסכם אז איתך תמיר את הפרטים שידועים לנו עד כה. 3 נפילות באילת, 2 נוספות ככל הנראה בעקבה, בכל המקרים לא היו נפגעים, אבל עדיין הרבה מאוד שאלות גם לגבי ההתראה, הזקה שככל הנראה לא נשמעה עם השיגור הראשון, וגם התגובה של מערכת כיפת ברזל שלא הגיעה לאף אחד מהעירותים הללו. אנחנו מנסים לקבל עוד קצת פרטים על התמונה, ירי ככל הנראה מכיוון סיני לעבר העיר הדרומית, 3 נפילות, אמרנו, אחת מהן בחצר בית. אנחנו רוצים כעת לשוב להתעדכן עם כתבנו הצבאי ניר דבורי. ניר. כן, אופר, עוד עדכון אחד שאנחנו מקבלים עכשיו, אנחנו מבינים ששדה התעופה של אילת נסגר לנחיתות והמראות, מחשש שהירי הזה לא היה האחרון והוא יכול להימשך במהלך השעות הקרובות. אנחנו גם נשוב ונעדכן בעניין הזה אם יוחלט לחדש את הטיסות, אבל לפחות בשלב הזה עוצרים את הטיסות והמראות, וזה בהחלט מתחיל לשבש את החיים בעיר, את ההגעה של תיירים לעיר הדרומית. כן, אחד התרחישים שאליהם נערכו, ניר, כבר אמרנו, אנחנו יודעים באמת, אני חוזר איתך ברשותך להצבת מערכת כיפת ברזל לפני כ-10 ימים, אנחנו יודעים שניסיון הקיול הראשון נערך לפני כחודש, תקנות אם אני טועה, מתוך איזושהי הבנה שהגזרה הזאת באמת מתחממת, התחממות הדרגתית שראינו לאורך כל השנתיים האחרונות שסיעה באמת נרשם בחודשים האחרונים. נכון מאוד, ובאמת הייתה הבנה בעקבות הערכת מצב שברור שזה קשור גם למידע מודיעיני, הבינו שאין ברירה וצריך להוריד סוללה אחת של כיפת ברזל לאילת, הוצפה כבר שם, וגם העיר למעשה חוברה אל מערכת צבע אדום. היה חשש ואפילו ביקורת של ראש העיר בעניין הזה, חששו מאוד שזה ילחית ויפחיד לא רק תושבים אלא במיוחד את התיירים. יש בממוצע באילת בין 20-30 אלף תיירים מדי יום, אז גם בחורף, כנסים וכדומה, ולכן הייתה התלבטות גדולה, פעם הוחלט לחבר, לא הייתה ברירה אחרת, ההבנה שהאיום הזה הוא ממשי או מיידי. למה צבע אדום ההתראה פעלה והמערכת לא שגרה או ירתה את הרקטה שפגעה בסמוך לאחד הבתים, זה ייבחן וייבדק עכשיו. בכל מקרה, אנחנו, כפי שאמרנו, מכירים 3 נפילות באילת, אחת אמרנו סמוך למבנה, השאר בשטחים פתוחים, ועוד 2 רקטות שנורו לעבר העיר עקבה בצד הירדני. כפי שאמרנו, אין נפגעים מן הירי הזה, מספר נפגעי חרדה מטופלים עכשיו על ידי מגן דוד אדום. כן, ניר, תודה רבה על העדכון. נסכם שוב את כל הפרטים שידועים לנו עד כה. אז אזעקה לפני כשעה הרעישה הבוקר את העיר אילת, לאחר מכן גם נשמעו קולות נפץ. בסך הכל זהו 3 נפילות, ואולי עוד 2 נפילות גם בעקבה שאולי יועדו לכיוון ישראל. נזכיר שלפני כחודש ירדה דרום המערכת כיפת ברזל הראשונה, אילת גם חוברה למערכת צבע אדום שאף התריע היום, אבל מערכת כיפת ברזל לא הצליחה לירט את הטילים. העניין הזה נבדק, את 2 השיגורים. שדה התעופה של אילת נסגר להמראות ולנחיתות מחשש כאמור שהירי עוד לא הסתיים. מערכת הביטחון עדיין שומרת על כוננות גבוהה באזור, ממשיכה בסריקות כדי לאתר נפילות נוספות אם היו כאלה. נפילה אחת הייתה בחצר בית מהדיווחים שאנחנו מקבלים, למרבה המזל בכל המקרים לא היו נפגעים. השקט באילת הופר הבוקר עם ירי מכיוון סיני. אנחנו ממשיכים לעדכן אתכם ולנסות לקבל מעט פרטים מידי ראייה. אנחנו רוצים כעת לשוחח עם דני. שלום. שלום רב. אתה שמעת את הפיצוצים הבוקר, ספר לנו. כן, ב-8:55 באמת שמענו פיצוץ די עמום, קצת רחוק מאזור המגורים, ופתחתי את הדלת,
והייתי באמת, לפי מעוף הציפורים, זה לא איזשהו אירוע חולף או משהו של אירוע של טיסה. ודקה אחרי כן היו עוד שתי נפילות, פחות עמומות, יותר קרובות לאזורי המגורים, ומיד אחרי כן שמענו את הסירנה של כיפת ברזל. כן, הייתה איזושהי היסטריה בעלה? לא, האמת היא שכך אני מתרשם, פחות מאזור המגורים שבו אנחנו נמצאים, אין היסטריה, אבל יש טלפונים מאחד לשני להבין שהכל בסדר, ואנחנו מקווים שהכל בסדר. כן, דני, אתה ראש לשכת המסחר בעיר, והאירוע הזה פוגש אותנו בפתח עונת הקיץ, שיא עונת התיירות באילת. אתם חוששים מההשפעות שליליות שיהיו לזה? בהחלט, בהחלט. אנחנו באמת חוששים, ויש חשש מאוד גדול, שמה העיר תיפגע, או כל המערכות הכלכליות של העיר יחטפו. באמת זה שוק גדול לכולם לעבור אירוע ביטחוני באזור. התראות היו על כך בשנים האחרונות, ואנחנו נמצאים כנראה בתוך אירוע לא נעים. כן. אני מאוד מקווה שאנחנו סומכים על מערכת הביטחון שבאמת אולי תצליח, או אני מקווה שתצליח לירת את המצב הזה בסיני ולהפוך אותנו לעיר שקטה ושלווה, נופשים, בהחלט. שבה ניתן באמת לקיים חיים נורמליים. דני להב, ראש לשכת המסחר באילת, תודה רבה. כן, אנחנו כאן מסיימים את העדכון הזה, נמשיך כמובן להתקן אתכם באתרי האינטרנט שלנו וערוץ החדשות, נקווה שבזה יסתכם הירי, תודה רבה, להתראות.